בואו נדבר על חרם, על איך כהורים אנחנו נסערים כשהילד שלנו חוזר הביתה עם פרצוף מעוך, על הזעזוע שזה גורם למשפחה. עכשיו תתארו לעצמכם, מה קורה כשאת החרם לא מטילים ילדים אחרים, אלא דווקא האנשים שאמורים להגן על הילד או הילדה שלכם, המורים, המנהלים. קוראים לי שרה וגדלתי בקהילה חרדית סגורה. הייתי ילדה סופר מקובלת, חכמה ומלאת כישרונות, אבל יום אחד, כשהייתי בכיתה ט', הגעתי לכיתה, ופתאום אף אחת מהחברות שלי לא דיברה איתי. זה היה מוזר. הילדות עצמן ממש רצו להמשיך להיות חברות שלי, אבל הן לא יכלו. כי מה שאני חוויתי היה חרם של מבוגרים, של מנהלת הסמינר, של רבני ועדת הצניעות, של המחנכת, של המורות. האנשים שהיו אמורים להיות סמלים חינוכיים, אסרו על בנות הכיתה שלי לפנות אליי. ובעיקר התמקדו באחת החברות הכי טובות שלי. עליה הם הפעילו את הלחץ הגדול מכולם. אנשים מבוגרים, בגיל של ההורים שלי, של סבא וסבתא שלי, פשוט התעללו בכל מי שלא התאים לרוחם. מה גרם להם לעשות את זה? זה שלא השארתי קו, לפעמים לא רציתי להתפלל, לפעמים העזתי לשאול שאלות, היה לי פה גדול. גם הגרביונים שלי לא היו מספיק קווים. הקש ששבר את גב הגמל היה שתפסו אצלי ספרים של החמישייה הסודית, השם ישמור. על זה ההנהלה כבר לא הסכימה לעבור בשתיקה. תבינו, למדתי משחר ילדותי במוסדות חינוך חרדיים. תמיד חינכו אותנו לאהוב את הזולת, אבל כנראה שזה בא עם תנאים. שבועות רבים עברו עליי בנידוי. היו חברות שדיברו איתי בסתר. כדי להמשיך את תחושת ההשפלה, התקבלה במוסד החינוכי החלטה נוספת. בכוונה תחילה, הדירו אותי מכל תוכנית, פעילות, הצגה, ריקוד, מכל אירוע שבו היו יכולים לראות אותי. מחקו אותי מכל דבר שהיה סמל למעמד חברתי ולהכרה. רצו למנוע ממני לטפס למעלה. פעם המנהלת תפסה אותי ואת אותה חברה שאסרו עליה לדבר עימי. היינו ביחד. היא הביטה בה בכעס נוראי על כך שעברה על הכללים. נעמדתי מולה באומץ שהכי לא אופייני לילדה חרדית כנועה. והתרסתי בפניה, למה? למה אתם לא מרשים לה לדבר איתי? למה יותר טובה ממני? והמנהלת גמגמה. זה יכול להיות היה רגע ויראלי לו היו שם מצלמות. אבל הייתי שם לבד, נערת בית ספר, גועה דמעות, מול אישה מבוגרת שלא נתנה לי תשובה ברורה עד עצם היום הזה. כשאני קוראת היום סיפורים על נידוי או על חרם, אני חושבת על זה שהחרם שעברתי היה גרוע מכולם. הוא היה פשוט פשע, חרם שיזמה מערכת שלא מתמודדת עם שוני או קצת IQ, שלא יכולה לעכל את זה, שלא כל הילדות הן כבשות צייתניות. חרם של מערכת שאצלה מותר לעבור על כל ציוויי התורה בגלל גחמות הקהילה. שם את נופלת ונשארת לבד רק כי את ספרדיה, או כי יש לך חצאית לא מספיק ארוכה, או כי יש לך פה מדי גדול, אולי כי המשפחה שלך מודרנית, וגם סתם כי לא באת להם בטוב.